ערב טוב לכולם, שוב. אני רועי לוי, בן לאה ויעקב שיבדלו לחיים ארוכים, אח לתומר ורני, נשוי למורן רוחמה ואב לאפרת חנה, ליבי שרה ואיתי יחיאל. מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. אני אפתח, כולם בירכו, אז אני אשתדל גם כן מעט לקצר. אז מכובדיי כולם, אני שמח לראות באמת שהגיעו לכאן גם חברי מועצת עיר לשעבר, רבנים, חברי מועצת עיר יוצאים, משפחות, יום חגיגי ויום חגיגה לעיר נשר. אני רוצה לפתוח בתודה גדולה מאוד למשפחה שלי, ראשית לאשתי מורן ולילדים שלי, שבלעדיהם באמת זה לא קורה, כי בסוף הם נושאים ברוב הנטל שאני לא נמצא בבית ולא נמצא שם איתם בשעות הארוכות בעירייה. התודה הזאת גם מופנית לכל המשפחות של כל חברי המועצה, לבני הזוג של כל חברי המועצה, בני ובנות הזוג, על התמיכה שהייתה, אבל רק שתדעו שזה בעיקר לחדשים, בני הזוג של החדשים, זה רק מתחיל. אני רוצה בהזדמנות הזו גם להודות להורים שלי, ליעקב ולילי, על התמיכה, על התמיכה, שאני מתקשרת ודואגת. האמת זה הפעם הראשונה שסבתא שלי, סבתא רוחמה, לא נמצאת איתי בטקס כזה של השבעה של מועצה, ולא הייתה איתי בקמפיין הבחירות, פעם רביעית שאני נבחר, ולחסות. אני רוצה בהזדמנות הזו להגיד תודה ענקית לעובדי עיריית נשר המדהימים. אין לכם מושג איזה עובדים חרוצים וטובים יש לנו ברשותו של מנכ"ל העירייה צחי שומרוני, וכמובן נמשיך איתנו גם לקדנציה הנוספת וינהל ונמשיך לנהל את העירייה במקצוענות ומקצועיות כמו שעשיתם עד עכשיו. כמו שאני אומר לכם תמיד, תמשיכו לעבוד, פוליטיקה לא נכנסת לעבודה, כלום, אפס. תמשיכו, תעבדו כמו שירות לציבור. להודות לעובדי המתנ"ס נשר שעושים עבודה מדהימה, לעובדי העמותה למען הקשיש בנשר, שמי שמכיר את המשפחה הזו יודע עד כמה היא נאמנה וטובה. לא הזכרנו בחברי המועצה היוצאים את ראש העיר אבי בינמו, שנמצא במיטת חוליו, ואנחנו מאחלים לו בעזרת השם רפואה שלמה. חברים, מועצת העיר הקרובה תהיה המועצה עם הכי הרבה נשים שנבחרה אי פעם בעיר נשר. פעם קודמת שברנו שיא עם שלוש, פעם אנחנו עם ארבע נשים, ואני מאוד גאה לעמוד בראשות העירייה, ראשות המועצה, שיש נשים, ואנחנו קוראים לכולן להמשיך לבוא, להתנדב ולהיות חלק. כמובן נברך גם את החבר מועצה הצעיר ביותר, דניאל מאור. חכת לי בכל הגיל שלי, אבל יחיר היה הכי צעיר, 21 או 2. אז אנחנו לא היינו הכי צעירים. יש לנו חמישה חברי מועצת עיר חדשים. חברים, יום לאחר הבחירות, כשזכינו, לא היה ברור אם אנחנו עם 9 או עם 8 מנדטים, אמרתי לחברי הסיעה שלי, וקודם כל לעצמי, שהקמנו בבוקר למחרת עם 0 מנדטים. מה שקיבלנו עד היום זה האמון של הציבור על מה שעשינו. מיום אחרי ישיבת המועצה הכל מתאפס ואנחנו צריכים לצאת ולזכות באמון הציבור מחדש. אנחנו כמובן עם תוכניות בקנה, אנחנו עובדים ללא סוף. אמא שלי שלשום, אני אספר לכם, אמרה לי, תגיד, למה אתה לא מזמין אותי לישיבת המועצה? אני צריכה לשמוע מהדווה שיש ישיבת מועצה, ומרוב עבודה, האמת, שכחתי שיש ישיבת מועצה חגיגית. זה היה נראה לי כי באמת באותו יום למחרת הבחירות כבר היינו פה והתחלנו לעבוד. וכשאתה נמצא בתוך רוטינה של עבודה, המשכנו לעבוד.
צודקת, אדבר. המשכנו לעבוד. זה נראה לך עוד אירוע בשלל האירועים, ובטח ובטח כשהיום אנחנו עוסקים מסביב לשעון, בנושאים של ביטחון של העיר שלנו נשר. אני לא אוהב להיות הורס מסיבות, אבל במקרה הזה כן. אנחנו עדיין עם איומים מצפון. אנחנו שבוע הבא במשם ענק עם שר הביטחון, בדיוק על כל התרחישים שאתם שומעים שאני מדבר עליהם כל הזמן, ולכן אנחנו כל הזמן עובדים מסביב לשעון. אז בהחלט ישיבת המועצה חגיגית ומענה, ולכן אמא, אני מתנצל, לא התקשרתי להזמין אתכם, כי אנחנו פשוט כל היום בתוך העבודה. חברים, עברנו קדנציה של 5 שנים, כפי שהזכירו, מלאה באתגרים ומאמורות שלא ידענו כמעט ואיך להתמודד איתם. הדבר היחיד שידענו זה שאנחנו צריכים לשים את הלב במקום הנכון, לחשוב מה התושבים צריכים, מה התושבים רוצים, ועל פי זה לפעול. לפעמים זה לא מסתנכרן ביחד, מה שהם צריכים ומה שהם רוצים. וכאן בדיוק נכנסת המנהיגות שנדרשת מכל אחד ואחת מחברי מועצת העיר, מנבחרי הציבור שלנו, לדעת בסופו של דבר מה אנחנו כעיר צריכים להעניק לציבור כדי שאנחנו נוכל להגשים את החזון שלנו. אם זה בביטחון, אם זה בחינוך, אם זה ברווחה, אם זה באיכות הסביבה, בכל צעד שאנחנו נעשה, אנחנו אמורים להיות מצפן ומורה דרך. זכרו חברי מועצת העיר הוותיקים והחדשים. הציבור מהיום מסתכל עליכם בעין שונה. אתם לא עוד אחד מ-25,000 תושבי העיר נשר, אתם נבחרי ציבור. מסתכלים על מה אתם לובשים, מה אתם אוכלים, מה אתם מדברים, איך אתם עושים, על מה אתם מצביעים, מה אתם מציעים, ולאן אתם רוצים להוביל את עצמכם ואת העיר נשר. אם יש משהו שהוכח באופן ודאי בבחירות האחרונות, שמי שמדבר שרה בעיר נשר, לא נמצא היום סביב שולחן המועצה הזו. מי שידבר טוב, מי שירים את העיר נשר, מי שיחליט לקחת את העיר נשר ולהרים אותה לגבהים חדשים, נמצא את מקומו בין תושבי העיר נשר שגאים בעיר שלהם, גאים לגור בעיר שלהם. ולכן המלצתי לכולם לעשות למען התושבים באמונה שלמה, בלב נקי, כאשר אתם יודעים מה המצפן שמכוון אתכם. והמצפן הוא רק לעשות טוב לרווחת הציבור. אז אמרתי שהקדנציה האחרונה הייתה מלאה באתגרים, ומנו אותם, לא היה לנו ממשלות, והיו הצפות, והייתה כאן קורונה. אני זוכר את הימים הראשונים של כמעט חרדות אפילו אצלי בלשכה, עם 10 חולים של קורונה, שהיינו בטוחים שאנחנו הולכים לספור את המתים בהם. והיינו תחת... אין ממשלה בעצם כמעט 2.5 שנים, אין תקציבים, אין למי לקטט רגליים למשרדי הממשלה, ועכשיו נכנסנו למלחמה שעדיין לא הסתיימה, ואולי אפילו עוד לא התחילה, ובהכל אנחנו מסתכלים קדימה וחוצים את המשברים האלה, משבר אחרי משבר, מתוך אחדות. אז אני לא מדבר הרבה על מה שיהיה, אבל אני יכול להגיד באמת בקצרה. אנחנו הולכים להוביל את העיר נשר כמעט באותו דרך. בדרך של אחדות, בדרך שיש מקום לכל אחד בעיר, תחת כל שולחן, תחת כל ארגון, תחת כל מקום, תחת כל בית ספר, כל גן. העיר הזאת היא עיר אחת. הלוואי והיו מתנהגים כמונו גם במקומות אחרים. יש כאן חיבור ואהבת חינם, ובה אנחנו בעזרת השם גם נרבה. אנחנו לא הבטחנו הרבה, כפי שישי אמר, לא הבטחנו הרבה בבחירות. הבטחנו להמשיך ולעבוד הרבה עבור הציבור. וכך גם היום. אנחנו נעבוד בוקר בוקר, מסביב לשעון, יום אחר יום, עבור הציבור בנשר. יש לנו פרויקטים ענקיים שהולכים לצאת. פארק האגמים בהשקעה ראשונית רק של 70 מיליון שקלים. שכונת האגמים, או איך שלא יקראו לה, של 5,000 יחידות דיור, בעצם תכפיל את אוכלוסיית העיר. כ-550 אלף מטר של מסחר ותעסוקה בפורטק. יש לנו עוד עוד 500 אלף מטר של שטחים לאחסנה בפורט סיטי, שאני מקווה עכשיו עם חיפה, שנוכל להוציא את העגלה מהבוץ.
ועם ההנהגה החדשה שם גם להצליח בזה. אנחנו בונים בתי ספר, אנחנו בונים גני ילדים, אנחנו בונים את מבנה החינוך, אנחנו בונים מבנים חדשים למחלקת הרווחה, את מרכז נטעים, אבל בעיקר, מעבר לכל המבנים האלה, לפני שאנחנו בונים אותם, תדעו שאנחנו יושבים שעות על גבי שעות, לתכנן קודם כל את הנשמה שלהם, אחר כך את הגוף שלהם. ודבר שאנחנו נשים גם בקדנציה הזו, בראש סדר העדיפויות של העיר נשר, יהיה את החינוך פעם אחר פעם. מעל 40% מתקציב העיר נשר הולך לחינוך. תפקיד מחזיק תיק החינוך, גם הפעם יהיה כמובן בידיי, אני אנהל אותו, אני אנווט אותו, אני אדאג שפוליטיקה לא תיכנס לחינוך בנשר, כי פוליטיקה הורסת חינוך, וחינוך טוב מרים עיר, חינוך טוב מוביל ילדים, חינוך טוב הוא דרך לשינוי חברתי, ואנחנו נעשה אותו ברמה החדשנית ביותר והעדכנית ביותר שקיימת. אני לפני סיום חייב תודה ענקית, כמובן לכל חברי העשייה שלי, לכל האנשים שתמכו, לתושבים שהגיעו והצביעו ובאו, אבל באמת תודה הכי גדולה בעולם. אני חייב למישהו מספר 2 כאילו במועצה או ברשימה, אבל מספר 1 שלי לכל החיים, וממלא מקומי שאני בזה. שבלעדיו, באמת אני אומר לכם, הניהול של העיר לא יכול להיות דומה, והאווירה שיש בעיר לא יכולה להיות קרובה למה שהיא. אתם מרגישים את זה גם, אבל מי שנמצא בתוך העשייה העירונית היומיומית, יודע עד כמה לב ונשמה ישי מביא לתוך העשייה הזו. אז תודה רבה לך, ושם כל תושבי העיר נשר, על השירות שלך לעיר. זהו, אני מקווה שאף אחד לא נעלב למי שלא הזכרתי אותו, כפי שדן אמר. פשוט כולם רבים, כולם טובים, את כולם אני אוהב. אני מאחל למועצת העיר, לכל חברי מועצת העיר, קדנציה טובה, קדנציה מוצלחת, יחד בעזרת השם נעשה ונצליח.